התברך והתעלה שמו של מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, בזכות אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא ישלח רפואה שלמה על כל חולי עמך בית ישראל, בכלל המשלח רפואה שלמה, וקים אותו במידת חוליו, ישראל בן פנינה ואברהם מסולין, זכותו של נתן הקדוש רבי מאיר בעל הנס, עוד יום השבת הקדוש הזה, השפיע עליו חיים טובים וארוכים, תהיה לו רפואה שלמה, יחזור לאיתנו כבני נעוריו, יזכה בית השם לזיווג הגון משוך לשמותו, להקים את ביתו לבניין עדי עד עולם, לחיים טובים ושלום, זאת כל החברים שמתפללים בעדו, יחזיר אותו בית השם לאיתנו הראשון, במהרה בימינו ונאמר אמן, זכות הארי הקדוש, שהיום הלילה הזה זה הזכרת נשמתו, זכות השבת, פרשת דברים.